השעיר לעזאזל מחייב דיונים בחומרים הכי פנימיים, הכי בעייתיים, הכי פרובוקטיביים של ההגות היהודית. הדיון על מקומו של הרוע, הדיון על ידיעה ובחירה, הדיון על האם אנחנו מאמינים באחדות פשוטה של אל אחד, או של האל האחד הזה יש עוד כל מיני מסייעים ומפריעים לו. הסיומת כמובן תהיה באפשרות הראשונה, אבל הדרך לשם תהיה ארוכה. ולכן כל מה שנעלה היום אני מבקש שיחשב על ידי הציבור כהתחלה של דיון, או במילים שהחבר'ה מכירים אצלנו, גם המעיינים והמעמיקים מתבקשים להישאר יראי שמיים עד יום הכיפורים. כלומר, כי יהיו פה כמה חומרי נפץ שלא ייסגרו מדרך הטבע תוך יום אחד. אוקיי, אנחנו יודעים שככל הנראה שני השעירים מוגדרים כקורבן חטאת, ועל כן אני רוצה להקדיש כמה מילים לעניין הזה של קורבן חטאת ביחס לשאר הקורבנות. והנקודה הבסיסית הראשונה שאני רוצה להגיד בקורבן חטאת, שקורבן חטאת הוא חלוק במהות. הוא תמיד באיזה ורסיה שלא תהיה, חוץ מקורבן עוף, קורבן חטאת תמיד מפצלים את החלקים שלו בין חלקים שעולים לעולה וחלקים שאו שבחטאת רגילה אוכלים אותם, או בחטאת פנימית מבזבזים אותם. אז אני מעדיף לקרוא לזה מבזבזים אותם. למה מבזבזים? כי אני חושב שהשריפה הזאת, ששורפים אותה דווקא במקום של חולין ולא במקום קדוש, שורפים אותה, זה בא לבטא שיש פה איזה פספוס, שיש פה איזה שיחטא, אני אעסוק בזה. כלומר, צודק הרב ראם באומרו ששורפים אותה. אני משיקולים שלי רוצה להגדיר את זה כביטוי של פספוס, כביטוי של בזבוז. הכל חוץ מחטאת עוף, שמי שמכיר את חטאת העוף ככל הנראה בגלל קוטנה, לא מפצלים אותה לכל מיני חלקים, אפילו אין שחיטה מלאה, יש מליקה, יש סיסוע בכנפיים ולא מבדילים, ושמים את הכל חוץ מזה. בקורבן חטאת הנקודה הראשונה היא נקודה של הבדלה בין שני חלקים. נכון. גם בחטאת העוף, כי אין אף פעם חטאת עוף בלי עולת העוף בגלל זה. אז הרב רן פה אמר פתרון יותר חזק, שחטאת העוף לא מופיע בלי עולה, וממילא יש פיצול. זה לא מקרה. יפה, לא ידעתי את זה, שכוח. הפרינציפ הראשון הוא פיצול בין דברים שהולכים לקודש לדברים ש, בואו נגדיר את זה, לא הולכים לקודש. נקודה שנייה, שהחטאת מתחלקת לשלושה סוגים או לארבעה בעלי תפקידים. כאשר יש לנו את חטאת, את פר כהן גדול, שיש לנו את פר העלם דבר של סנהדרין, ששניהם פרים ושניהם יד נראה, יש להם דרך מיוחדת בחטאת שלהם, מכונים חטאת פנימית.
ויש לנו עוד שני סוגים, חטאת של נשיא, שהיא שעיר זכר בלבד, וחטאת של אדם פשוט, אזרח פשוט, שהיא שעירה נקבה, נקבה בלבד, ואלטרנטיבה משנית באזרח פשוט, יש לנו כבשה. וואלה, אם אין לך שעירה או לא הבאת שעירה, אתה יכול גם להביא כבשה, אבל האלטרנטיבה הבסיסית היא שעירה. וכאן אני מחלק את הדברים הבאים. שתי החטאות של כהן גדול ושל הציבור שנעלם ממנו דבר וטעה, שתי החטאות האלה הם א' פרים, ב' הם חטאות, עוד הבדל שיש ביניהם, הם חטאות פנימיות. מובא את דמם אל הקודש פנימה, אל מזבח הזהב ואל פני הפרוכת, אל מול הפרוכת, ושורפים את הבשר, כפי שאמרתי, בעיניי זה ביטוי של בזבוז. יש לנו את החטאות של השעיר, של הנשיא, ואת החטאות של האזרח הפשוט, שאותם לא מביאים את דמם אל המשכן פנימה, וגם כהן יכול לאכול אותם מבחוץ. עכשיו, אז נתון ראשון, אני אגיד את הדברים הבאים. נתון ראשון, ככל הנראה, חטא של כהן גדול, של כהן משיח, וחטא של כלל ישראל, של הסנהדרין, של מה שלא נאמר בעניין הזה, זה חטא שהוא יותר חמור, ולכן הקורבן יותר גדול, יותר חשוב, פער לעומת שעיר. ב', מובא את דמם אל הקודש פנימה, וכאן אני לומד עוד פרמטר. ככל שהחטא יותר בעייתי, אני זקוק לחומרי ניקוי יותר חזקים. וכנראה, ככל שהחטא יותר בעייתי, אני זקוק לאור יותר גדול, או לקרבה יותר גדולה למקור האור, כדי לחפר על לתקן את החושך. ואני לומד עוד דבר, שחטא של הכהן הגדול, שהוא שליח שלנו, והוא מטפל בקודש פנימה, וחטא של כלל ישראל, הם משפיעים, הם חמורים, הם קשים יותר, מאשר אפילו הקורבן של החטא של נשיא, של מלך, כי המלך למעשה בהיותו אדם פרטי החוטא, הוא איננו ישות רוחנית כוללת, הפגם שלו הוא פגם פרטי. מה אני יכול להגיד, מה ההבדל בין נשיא לבין אזרח פשוט? בנשיא יש דגש על זכר, ובאזרח הפשוט יש פה דגש על נקבה. הסיפור הזה מתפרש על פי יסודות הקבלה הכי בסיסיים, בצורה הכי פשוטה. על פי תורות הקבלה יש חלוקה בין זכר ולנקבה בכל דבר, בין דוחרה לנוקבה. הזכר הוא המשפיע, הוא המפעיל, הנותן, הנקבה היא המקבלת, המושפעת, המכילה. לא בכדי, הנשיא שעניינו זה להשפיע ולתת, מביא שעיר זכר, ואילו האזרח מביא שעירה נקבה בדווקא. זה נושא נוסף שאני לומד מחטאת. הנושא האחרון שאני רוצה לעסוק בו. אני חלוק לגמרי. החלוקה בין פנימי לחיצוני אינה בגלל חומרת העבירה, אלא בגלל מהות העבירה. קרי, בחטאות הפנימיות גם הם על... חומרת השפעת העבירה התכוון. לא חומרת השפעת העבירה. בסדר.
ההבדל המהותי זה שבע הזעות. ומה העניין שבע הזעות? פער אליהם דבר זה ניתוק מהמקום. טועים בהוראה. כהן משיח זה טעות בהוראה גם כן. יום הכיפורים זה יום שניתנו לכל שניים, וכל העבודה זה התקשרות. ולכן יש שבע הזעות כלפי קודש הקודשים. בכל החטאים, המקום זה מזבח החיצון, אין קורבנות בפנים. עבודת החיטוי, פה אני מסכים איתך, בגלל החומרה של הניתוק, עבודת החיטוי איננה של קרנות מזבח החיצון, אלא של קרנות מזבח הפנימי. ולעניות דעתי, זה לא לכל התנאים, לפי פשוטו שנקרא בוודאי, עבודת הקורבן בחטאות הפנימיות היא במזבח החיצון, כולל עבודת אדם. כי בכל קורבנות החטאת כתוב ואת כל אדם ישפוך אל יסוד המזבח. עבודת הקרנות זה לא דין בקורבן, אבל זה דת רבי נחמיה, ורוב התנאים חולקים על זה. בפשוטו שנקרא זה ודאי נכון. אבל זה לא הבדל במשקל הסגולי, זה הבדל במהות. חטאות הפנימיות באות להתקשר פנימה. אוקיי. אני אגיד עוד דבר שאני לומד מה העניין הזה של קורבנות חטאת. א', אמרתי, אני עומד על דעתי בעניין הזה שככל שהעומק של הנזק יותר גדול, זקוקים לחומרי ניקוי יותר חזקים, וכניסה אל הקודש, אל האור פנימה, זה יותר חזק, אור נקרא לזה יותר פנימי, יותר בהיר. ועוד נקודה שאני רוצה להעלות, על הזיקה שיש בין קורבנות חטאת לבין בעל חיים מאוד ספציפי, וזה השעיר. להוציא אותם הפרים שלטעמי באים בגלל חשיבותם לאורך כל הדרך, בכל קורבנות חטאת אנחנו מוצאים את השעיר, וגם באזרח הפשוט שיכול להביא כבשה, שימו לב מה שכתוב שמה, שיביא שעירה. אבל אחר כך כתוב שיכול גם להביא כבשה, ברור שהבעל חיים האולטימטיבי לקורבנות חטאת הוא השעיר, או בשפה יוונית נקרא לזה גם סתיר. אם מישהו שמע פעם את הביטוי סתיר וסתירה וכל הדברים האלה, נזכור את הקשר. עוד דבר שאני רוצה להביא בכניסה, לפני כניסה למערכת שני השעירים, זה עיון בעניין הזה של כניסה אל הקודש. כניסה אל הקודש זה לא רק, יש לי התייחסות דואלית, כפולה, אמביוולנטית, לעניין הזה של כניסה אל הקודש. מצד אחד זה מסוכן, זה בעייתי, וזה גם יכול להוביל לנזק, כמו שאנחנו מכירים על בני אהרון, נדב אביהו. מהצד השני, יש לזה ערך, יש לזה ערך ויש לזה צורך. כי אם דיברנו על זה שכניסה פנימה למזבח הזהב נותנת כפרה יותר עמוקה, יותר גדולה, אור יותר גדול, קל וחומר כניסה אל קודש הקודשים פנימה. איך אנחנו רואים את זה? כל הסיפור של יום הכיפורים, תחילתו בדיעבד גדול, ונגמר בלכתחילה ובחובה. מה הכוונה? הסיפור של יום הכיפורים מתחיל כסיפור של כניסה אל הקודש, ובפרשת החימות. לנדב אביהו היה רצון טוב ככל הנראה, אבל התייחסות לא יכנס פה לא מספיק מבושלת, בוסרית. הם ניסו להיכנס אל הקודש בצורה ספונטנית וחטפו את מה שחטפו. פרשת יום הכיפורים מתחילה באחרי מות שני בני אהרון. ומתחילה בציווי, דבר לאהרון ואל יבוא בכל עת אל הקודש. רבותיי, אי אפשר להגיע אל הקודש סתם ככה. לאחר מכן יש חלק שני לפרשה הזאת,
והחלק השני אומר, אתה רוצה להיכנס אל הקודש? אתה צריך תהליך מסוים? פר בן בקר לחטאת, אי לעולה, שני סעירים וכל מה שאנחנו מכירים. אם אתה רוצה להיכנס אל הקודש. החלק השלישי של פרשת החיימות הוא חלק שהפך את האיסור ואת האפשרות לחובה. והייתה זאת לכם לחוקת עולם אחת בשנה. לצורך. במילים אחרות אנחנו רואים שמדובר פה, אני הייתי קורא לזה, לא סתם זה ביום הדין, זה נשק יום הדין. אם דיברנו בחטאת פנימית על כניסה אל המזבח, אל פנים המזבח, אל פנים המשכן, כאל שימוש באמצעים רדיקליים של כפרה, בחטאת פנימית, כניסה לקודש הקודשים, זה נשק יום הדין, הוא מצד אחד הדבר הכי מפחיד והכי מסוכן והכי קשה, ומהצד השני, כגודל הסיכון, כך גודל הסיכוי, ולכן פעם בשנה צריך לעשות, לתקן את מה שקורה בעולם, לא אכנס פה, אם רוצים לעשות ריסט לעולם, ויום הכיפורים זה יום, איך אומרים, ההתחול מחדש, ולא סתם גם יש עניין של יום הכיפורים ביובל, אנחנו עושים את זה ממש מנקודת התחלה, כמו שבמחשב, איך אומרים, בחסדי השם למדנו על תקלות מחשבים, שהרבה פעמים המחשב נתקע ומתחיל להסתבך עם עצמו, ומה הדרך לפתור את זה, עושים התחול מחדש. הרב אייל כבר רמז לכיוון הזה, מדוע יש איזה קורבן אחד שמצריך גם כניסה מאוד מאוד גדולה פנימה וגם יציאה הכי החוצה של אפשר. אני כבר מקדים בסיפור של יום הכיפורים, זה ממש הכי החוצה שאפשר, הכי בזבוז שאפשר, אלא לתת מקום, הייתי אומר, לשים את זה בחלקו של הגיבור הבא שלנו, והוא עזאזל. וחשוב לי להגיד, אמרתי את זה, אני תלמידו של מורינו ורבינו הרב פדיה, אני אומר, צריך להיזהר, אני אומר, אנחנו עושים את זה לשם לימוד תורה, לא להגיד יותר מדי מילים קשות ורעות של סיטרא אחרא, ונגיד את זה רק לצורך הלימוד, ולא להשתמש יותר מדי במילה הקשה הזאת. סליחה שאני... נגיד סמכמם, קיצור, רבותיי, אם מישהו התחיל לכתוב סיכום, אני ראיתי שלהמון חבר'ה יש שגיאות כשהם כותבים עזאזל. הם לא יודעים לכתוב עזאזל. הרבה טועים במיוחד או השמטת האלף או במיקום לא נכון של האלף. ורבותיי, מי שבאמת ממקם אחרת את האלף וממקם אחרת השם, זה אותה ברייתא מדהימה שהיא המקור שלנו, הייתי אומר, לכל הסיפור של יום הכיפורים, הברייתא של רבי ישמעאל, שלמה משלחים את השעיר לעזאזל? כדי לכפר על מעשה, היה איזה מעשה, של עוזה ועזאל. עכשיו, אם נתחיל בתורה, כשהתורה אומרת ומשלח את השעיר לעזאזל, רואים שהתורה יודעת מה זה עזאזל, והיא בונה גם על זה שאנחנו כולנו יודעים מה זה עזאזל. היא אפילו כותבת למד בפתח לעזאזל ולא לעזאזל, כי כולם אמורים להכיר את אותו עזאזל שאליו אנחנו שולחים למדבר. אנחנו רק לא הכרנו אותו, לא ידענו עליו. אומר לנו רבי ישמעאל, השילוח של השעיר לעזאזל בא לכפר על מעשה עוזה ועזאל. כאן למדנו את השם המקורי ככל הנראה, את המינוח המקורי
של הזזל, ששמו, ככל הנראה של המונח הזה, מיד נראה, היה עזאל, ועזאל הוא שם שאנחנו כבר מכירים רצף של שמות עוד מהתנ"ך שתמיד מסתיימים באל, ויש לנו בדניאל הוא לא אומר כלום. ברור, הוא לא אומר פה כלום, רבותיי, לכפר על עוזה ועזראל. הוא לא סתם אומר, משהו, עוזה ועזראל, אום. על מי אתה אומר אום? רבי ישמעאל. הוא לא מפרר. יותר מזה הוא מביא חוקה. רבותיי, יש לנו מלא בדניאל, מלא שמות של מלאכים. סיטריאל, אדריאל, השם פשוט אל, זה תיאור על שם האל, ואנחנו מבינים שיש פה איזה מישהו או משהו שכנראה היה לו קשר לקדוש ברוך הוא, והוא קשר לקדוש ברוך הוא כשם השם עליו, ובגללו אנחנו מביאים את משלחים את השעיר לעזאזל. עכשיו אנחנו גם מבינים למה השתנה השם כאן בעניין הזה. למה מצד אחד השתנה השם ושמו את האלף לא במקום. למה לא שמו את... נמשיך את מה שאומר הרב אמנון. למה לא שמו את האלף? איפה הייתה צריכה להיות האלף? בין לפני הלמד. ובדיוק שמו את זה שם, כי מה לא רוצים? לא רוצים לשים במפורש את שם השם עליו. וכאן בואו נמשיך וננתח את האמירה הזאת, שנייה, את האמירה הזאת כדי לכפר על מעשה עוזה ועזראל. רבותיי, נתחיל מזה, אני טוען בלהט, לא קוראים לי לא עוזה, ולא קוראים לי, בחסדי השם, עזאל או עזאזל. מה הולך פה? למה אני צריך להביא קורבן? מישהו או משהו עשה איזה משהו, זה כנראה מישהו, עשה איזה עבירה. מה הפשר שאני מביא קורבן לעניין הזה? איך אני... הרי זה כנראה... קודם כל, רבותיי, מה שאומר רבי ישמעאל זה אמירה, רבותיי. מצד אחד רבי ישמעאל אומר שאנחנו רואים את הקורבן הזה כדי לכפר על מעשה עוזה ועזראל, רבותיי. הוא זורק את האחריות לעוזה ועזראל. רבותיי, זו סתירה מפורשת למה שכתוב בתורה. למה סתירה מפורשת למה שכתוב בתורה? מה כתוב בתורה? רק, מה? אתה נותן פה איזה דרשות, קודם כל נתחיל איזה סתירה לתורה. מחילה. בתורה מה כתוב? לכפר על חטאות בני ישראל, מה זה מעשה עוזה, על מה זה אתה מדבר? לכפר על פשעיהם, לכל חטאותם. קודם כל זה באמת, עוד פעם נשק יום הדין, זה מכפר על כל החטאת בדרך כלל, על מה היא מכפרת? רק על שגגות. מה החטאת הזאת? גם על פשעים, רבותיי, גם על זדונות, בפשטות. אנחנו נדון בסוגיה, זה... מה? כן, רבותיי. עוד פעם, השאלה אם אתה אומר שזה רק זה או שניהם, אני חושב שזה שניהם. אבל, רבותיי, רבי ישמעאל סותר לחלוטין את מה שכתוב בתורה, איך זה ייתכן? למי שיש רעיון להסביר? אם את... את הסתירה. כתוב שהסעיר הזה, אנחנו שולחים אותו או מקריבים את שני הסעירים בגלל פשעי בני ישראל. ואילו רבי ישמעאל אומר, בגלל פשעי עוזה ועזראל. זה סתירה. רבותיי, למי שיש איזה רעיון, איך ליישב את הסתירה הזאת? נו. רק, רגע. אתה טוען שרש"י גם בכיוון, רבותיי, אבל לפני, מה? רבותיי, נגיד פה, אתה אומר, זה אב טיפוס, רש"י נתן לנו, יש פה ככל הנראה אמירה שפשעי בני ישראל הם לא סתם.
פשעי בני ישראל לא סתם. פשעי בני ישראל הם נובעים, לפחות, הייתי אומר, במידה מסוימת, בגלל איזה אירוע של עוזה וזל. כלומר, יש פה, הייתי אומר, איזה אלמנט של הסרת אחריות ואשמה מעם ישראל, לא להגיד שהם לא פושעים, אלא להגיד שיש פה איזה משהו שהייתי קורא לזה ככל הנראה, מיד נראה מהפרשנות עוד מלפני, שהיו בני ישראל, יש פה איזה משהו שגורם לעם ישראל לחטוא, או מסייע לעם ישראל לחטוא, אני לא אומר, יש פה איזה סיבה מקלה לפחות להגיד פה בדבר הזה, עם ישראל לא חטא, במילים אחרות, אנחנו מפחיתים פה באשמה, אבל עדיין ממשיכים לקבל אחריות. נכון, עוזה ועזל עשו כל מיני דברים כאלה. מה תפקידנו לעשות? לחפר על המעשים האלה. וכאן אני מגיע, רבותיי, אני רוצה שנייה לנצל את העניין, כן, שאני מלמד, רבותיי, ואני אגיע לכיוון גדול, אנחנו נראה את זה בהמשך עוד הרבה יותר חזק, בכלל ביהדות, אנחנו מפחיתים פה באשמה על מה שהיה בעבר, אבל לא מפחיתים, אלא להפך, מעצימים את החיוב שלנו באחריות לתקן כל מיני דברים. ויותר מזה, כשאנחנו מדברים על עוזה ועזהאל, שבגללם ככל הנראה, זה לא מדובר על שני חבר'ה, אם זה, זה בתורה, וזה אומר, זה כנראה לא מדובר על איזה שני חבר'ה, איך אומרים, הבנים של אנוש, לא יודע מה, שעשו איזה בלגנים, מדובר פה על ישויות הרבה יותר גבוהות, הרבה יותר, נקרא לזה, אלוקיות, קוסמיות, ובמילים אחרות, יש לנו פה איזו אמירה של רבי ישמעאל, שהוא בהחלט דובר מוסמך של הקדוש ברוך הוא, שאומר, חטאי עם ישראל הם גם באחריות ובאשמת, אם אפשר לקרוא לזה במרכאות, מי שברא ומי שאמר והיה העולם, מי שברא את העולם, ואנחנו נראה שהתפיסה של הרוע בעולם היא מנוגדת לתפיסה, על פי היהדות, היא מנוגדת לתפיסה, אני כבר מקדים, הפרוטסטנטית, הרואה ברוע איזה כוח שהוא, הם קוראים לזה, לא נשתמש פה במילה, אנטי קריסטוס, איזה משהו, שטן במשמעות הנוצרית, של איזה משהו של רוע טהור, כאן מתחיל רבי ישמעאל להגיד לנו שיש פה עוד איזה אחראי, שבחר לייצר עולם שיש בו אלמנט של רוע, יש בו אלמנט של חטאים, יש בו אלמנט של פשעים, ומי זה אחראי הגדול והכולל הזה? מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ולא סתם, הפסוק, אנחנו מתפללים, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הפסוק המקורי, מה אומר? לא בורא את הכל, אלא בורא את הרע. מרבותיי, הקדוש ברוך הוא בכוונת מכוון יצר עולם שיש בו רוע. הוא היה יכול לעשות את זה אחרת. הקדוש ברוך הוא יצר עולם שהחטאים הם מתבקשים בו, ויש פה איזה חלק לא סתם בתהליך הגאולה, בתהליך התשובה, מה אומר הקדוש ברוך הוא, אומר בעצמו, ועשירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר פה שיש פה איזשהו בחירה של הקדוש ברוך הוא בזה שיהיה בעולם חטאים. זו נקודה ראשונית, שהסיפור פה של הרוע הוא משהו שמובנה בעולם, יוצר, אתה נכנסת כבר לפירוט מה זה עניין השעיר, אני עוד לא שם,
עשה מחסן, הוא יצא ממרתף, וזו שאלה אפשר להגיד לך. זה לא חוקים בגללו. אני לא אמרתי כאן שאני דיברתי על המקור הזה, ואני חושב שיש פה אמירה שחוטאים בגללו, עוד לא נכנס לשאלה של סעיר, מה זה בדיוק. הסיפור כאן היא אמירה, אברהם גמלה, היא הבנה, היא תובנה של האנשים, של תובנה של עזריאל, שהאחריות להבנות היא עלינו. אני כבר מקדים הקדמה אחת, אני צריך לסיים ברגע זה, אבל אני רוצה לעשות הקדמה. לכאורה נראה שהסרת אחריות זה הדבר, ההפך הגדול מכפרה, מתשובה, מכל אלו. כל מה שאומר עלינו הרמב״ם, אנחנו נעסוק בזה באלול. אתה רוצה להחזיר בתשובה מה אתה צריך דבר ראשון? להכיר בחטא, לקבל אחריות. אנחנו פה נפגוש במדרשים, בספרי הקבלה ובספרי החסידות, כיוון נוסף של תשובה. ואני אומר, אני לא משלה את עצמי שבמיוחד החבר'ה מהשיעורים הצעירים יבינו את מה שאני אומר עכשיו. יש לנו פה את רבי צדוקה, אבל אני אומר, קחו כיוון, אני לא סתם ביקש מרצינות, שלא תיכנסו לבלבלות בעירת שמיים, אנחנו הולכים ללמוד את הדברים בעומק. יש סוג אחר של תשובה, שהוא סוג של הבנה שאני קטן, שאני גוזל שנתחן בין כוחות מאוד גדולים בעולם. אני לא מסוגל בעצמי להרים את עצמי ולהפסיק לחטוא. העולם גדול ממני, חזק ממני. הדרך שלי זה לא להיות יש ולקבל אחריות, אלא הדרך שלי בתשובה זה להפנים שבענווה גדולה את זה שאלוקים גדול ועליון ואני קטן ונחות, ואני בסך הכל כלי של לקוחות מני, זאת אומרת, אני לא בן אדם חשוב, וכל מה שאני רוצה להיות זה אני מבין שאני כלי של הקדוש ברוך הוא, ורוצה לקוות שהקדוש ברוך הוא ישלח אותי למעשים טובים. ואם מישהו חושב לפי הכיוון הזה שלאדם יש יכולת לשלוט בגורלו ולהחליט מה יהיה איתו בלי להתפלל לקדוש ברוך הוא שיושיע אותו, אז זה ההפך הגדול מתשובה. אנחנו ניכנס לעניין הזה, אני סוגר את זה באמצע, עוד לא עסקנו לא בספר חנוך, לא ברמב"ן, לא בפרקי רבי אליעזר ולא בשאר, אנחנו סוגרים פה באמצע, אבל ברור שיהיה לסיפור הזה המשך. תודה.